תינוקת יהודיה מגיעה מפה עם ההורים שלה. היא פה נרצחה מירי של צלף מהגבעה פה מימון, מגבעת הבוסננה של עבד פס. אנחנו האנשים הכי עדינים בעולם. אנחנו האנשים הכי סבלנים בעולם. והכי אוהבים בעולם. כעם? את הפלסטינים. את הפלסטינים, בטח שאני שונא אותם. אל ארד אינה, וכולו אינה, ובצלל אינה מן כמן. You can imagine that at the same time, when the Arabs made all this violent and attack, in the neighborhood here, in the Jewish community, because we have the army to protect us, we have regular life. הבעיה היא שאתה מציק להם פה ואתה חוטף את זה שם. זה הסיפור. אני מציק להם? אתה מציק להם פה ואתה חוטף את זה שם. היה גר פה רב בשם הרב חיים רחמים. Even as a soldier, it took me a long time to understand what was really going on and not just looking at it from a very narrow perspective of the soldier. ממש הספו אותו פה, יצאו פה מהשוק מחבל ענק, החייל הספיק לראות פה, יפצוע אותו קשה, והמחבל החצוף הזה עוד התחנן אלינו שנטפל בו. אני לא אשכח אם לא טיפלתי בו. זאת הארץ שלנו, אין שאלה, בצורה טבעית. זה הדבר הכי טבעי של יהודי, זה לגור איפה ש... יהודים גרו לפני 4,000 שנה. המדינה שלנו, הארץ שלנו, הכל פה שלנו. אתם יהודים? זה להראות לערבים שהארץ שלנו. Available now on Video On Demand.